תוכנית שנת ה-40 מוקדשת לרב חיים אליעזר אשכנזי, משלוחי הרבי לתאילנד, לרגל יום הולדתו לאורך ימים ושנים טובות, הוקדש על ידי רעייתו, משפחתו וידידיו ברחבי העולם. ילדים מצפים ליום ההולדת שלהם בהתלהבות רבה ובדריכות. אצל מבוגרים לעומת זאת, העובדה שחלפה שנה נוספת לא נתפסת כסיבה למסיבה. למה אם כן לארגן חגיגה? Den Eifin Notre Dame Minde am so Eifin bei Jeden am so London Braven Jemen Brothers was Apfel Pie was in derische Liefnisse in das Gewerben Bernick wie bei Chides Nulo Lechet nicht mit dem ganzen Pisso, die ja durch in Sipuri, in der Sida rein mit dem Werden Schwer, oder aber dann noch mit Galle gewesen, wenn er so der Minhag, und hat es mit Galle gewesen, in Asami Neffen, aber so nicht spaschig werden, in der beste Reihe am Brüffi, aber das wird sich nicht spaschig, obwohl ich behäßig und nicht spaschig, וגודו והילך נדחול הרוחני שבדובר ומדובר כמה פעמים ועושך ונסידר אינו בגדוק הדרים מפוגעים ילדסי ידלתכת ונחי ייתן הליבי ארנחת החש מצדק הסדור גגנגן היור ונסייק צחון עמי אליור מחת החש מצדק ונדם עובר כדי צומשלים זיין und beschaß wie ein Schengewehr mich nehmen, es gedenkt zu Mäßig sein, sei Begaschmiss und sei Beruchnis, sei Bechus und sei Betamus. Nimm die Schöne, aber es hebt sich ist der Lohn, und im Juchod, als der Barkunzach, als Gabrus, im Juchod, durch so was Masole gebe, und er wird sich umgerufen, bescher Masel, wie steht in Zvore, der Pfarrer von Nen, kommt der Rock und loschen Hasola, Tisal im Rossi, kommt der Rock bis in Gruppe Agashmi, bis in Meise, in Teech am Meise, schulde bis in Meise Bepeil, und das ist welche der Azor Amula, ab Mikanu Lehabo, und wenn er Dover Achim noch hin, und die war sein der Blauwoche nicht besetzt, sondern noch mäßig sein besetzt, ab Schaße kommt der Jemir Bedeis von der Eltern, Noch mehr, wenn die Schaße kommt, an jene Lebens von den Kindern, bis Tani, Tani, darf sie in Masbir sein, die Eltern sich allein und herum sie. Und ich hätte Masbir sein zu den Kindern, in der sie zu mir haben lassen. Also ein Wissen sein, aber wie bald sind die geworden Eltern mit einem Jahr, ist verstandig, aber sie der Fall, wo sie dafür werden, Eltern berufen ist, mit der ich mir lebe. Heilt der Sechert auf dem Gashmiss, wollen bei jeder Jeden, bei allen Jeden, dieser Gashmiss hat den Zor und der Chaim Ruchnim, Essem, Nishmosom, Iker, der Guchom, Topum, der Armut, wo das geht sich auf Pannen, Kulom, Tzadikim, und auch Missbeine sein Kommer in dem Sach Hakel von dem Jahr, was sie da weggegangen. Und das soll sein, ein Issei und Abinien, was abdruf weht mir nach Marie, echt von Loschen, heilig wie heilig, mit Darge, bis in ein Leben von Bligru, bechol in Jone, Teib, ob Duscho, ob in Duber, ob ich bald als Masole gebe, wo du stehst dich auf jeden, was Jotzel, Havir, wo heilig. Und mir ist der Punkt verstandig, hat das so tegen der Scheiche zu Stanik sein. Aber mit sehen, schade Gil, der Gil Chinuch, kommen sie das Masbir sein sicher, in der Eishit, was sie werden das echt verstehen, und der Riker, dass sie bei sie echt bringen, der meiste Befehl, aber sie wird zukommen noch mehr in den meisten Themen, wenn man geht an Hogarthemen, was verschaffen, nach es ruhig an Mitte zu den Eltern, bis zu Klallis Loh, bis zwei Jochel zu Asmus und Ruhus, und der Masbir sein Nechert sich allein, und durch die Gisbonnene, sa Liebe de Nafsche, als er geworden älter mit der Jörg, sa sichere Sache, dat werden
פליגר מצייר, זכר לזכר, זה דף ון, פרימר מצייר, נוחמר, איסקאצ'ס, מתנבט, מקדוס זכר, דנקודס העצור, המזול אייפים, אף על פייס, עזרי דעזיני וסטיינים, הביזיסטון, דידס מידיטור, זאת מזה, הבישה הסיכום צוי, מיליונים בלתי ניצוי, דרך הלך, הסכמה וכמה, שדף צוקום, in Millionen mit Zui, wo in der ganzen Linie von Bilke war zu wie. Und diese soll zukommen an der Lie, in Millionen mit Zui, wie kommen wir in der Nähe von der Einer Reich. אני מחבקת, אמרת, נחתם בי נחת, חסידי שפברגן, נחבור, אני משיח זו קומן, יצ. יא, סטוב, זה נזו קומן, וספריה. אדו סוגה, מן בנגלן, נשאר תוקו, תוקו מן הילקר היל. בן גוט אפשור. בלד אספריה. בן מש נסע סלוחה. חבקי, אמרת, זכה פודד. נסטוב, זה נזו קין, בן גיין, בלד. Wenn du dann gegenüber bist? Das gibt es auf. Ich sage mal, dass du dann gegenüber bist. Du bist nicht. Ja, du bist nicht gefahren. Bitte, bitte. Du musst mal ein Fazit machen. So. Warum würde ich heute ja auch leider zu bekommen? Ich meine, wenn du mich immer erlebst, als ich habe, dann mal schon schon. Mal schon schon. Okay. Yes, Lachem. Itchi. Itchi, what is your mother's name? The same for him, Shalosh? What's the name of Shalosh? Chana. Chana. Now, that's for your mother. Hi. Bracha, what's your name? Thank you, Shalosh. Bracha. Bracha. It is your birthday. For my schnaz and Shalosh. It's going to be my birthday. Yes, that's for your birthday. It's going to be my birthday. On Tuesday. Yeah, that's for your birthday again. Omni. Omni. Happy birthday. Omni, Omni. Omni, Omni. Thomas, Zana Khosin, Mayur, Shomari. הרב אליעזר אשכנזי נולד בשנת תשל"א בכפר חב"ד. להוריו הרב נתן ותיבדל לחיים טובים מרת חנה אשכנזי. ילדותו בכפר חב"ד, החינוך מבית והשהות הארוכה בחצרות קודשנו מביאים את הנער הצעיר להכרה. תפקידי בשליחות. ספיישל מומנט מאפשר מבט לילדותו, בחרותו ופעילותו של שליח מיוחד שהיום מציינים אנו את יום הולדתו ה-40. מזל טוב. Thank you.
הרב יוסף חיים קנטור הוא שליח הרבי מלובביץ' בתאילנד מאז 1993. בריאיון מיוחד הוא מספר על התפתחות מוסדות חב"ד בתאילנד, על האיש שמאחורי הקלעים, הרב חיים אליעזר אשכנזי. לפני קרוב ל-18 שנה פניתי למשרד השלוחים בניו יורק, ואז שחיפשתי להביא כמה בחורים לערוך פעילות ביחד עם לעשות פעילות עם המטיילים באזור רחוב קאוסן. באותו זמן ידענו שיש פה ישראלים שמסתובבים, בכמויות שמסתובבים היום עוד לא היה, אבל היה צורך לעשות איתם סדר לפסח. ולכן פנינו למשרד השלוחים, שאז הם היו מארגנים קבוצות של בחורים להגיע לכל אתר ואתר. אלינו הם שלחו 3 בחורים, לא ידעתי להכיר את שמם לפני שהם הגיעו, זה יוסי גינזבורג, יוסי פליימן ואליעזר אשכנזי. מן הסתם ידעתי שאליעזר אשכנזי היה אחיין של הרב של כפר חב"ד, ומעבר לכך לא שמעתי עליו ולא הכרתי אותו, וכשאמרו לי במשרד השלוחים שזה כולם בחורים חסידיים, שמחתי עליהם ואמרתי ברוך הבא. וראיתי שזה בן אדם יש לו הרבה כוחות, ושאני בעצמי, מה שהוא עשה לא הייתי מסוגל בטח לעשות, וברוך השם שיש לנו אותו בתוך הצוות, וזה עוד לפני שמגיע לשנת 40. אז ברור, כשמגיע לשנת 40 אז נגלה עוד הפתעות טובות שמגיע עם בין 40 לבינה. יש לו חברות של קרוב ל-18 שנה, ובעזרת השם עד משיח צדקנו. הגיע בחור שהיה עתיד לשנות את פני השטח בתאילנד. א', עשה פה פעילות נפלאה ביחד עם חבריו בחג הפסח, אבל מעבר לכך, הרושם הראשון שהוא עשה, שהוא בעל long term, טווח ארוך, זה היה כשהוא שמע שאנחנו מחפשים זוג שלוחים להביא לתאילנד, והוא הציע את חברו, הרב נחמיה וילנר. ושוב, גם על נחמיה וילנר לא ידענו שום דבר, ידענו רק שאליעזר אשכנזי הציע אותו, ושמחנו מספיק על שיקול דעתו של אליעזר, שאמרנו בוא נביא את משפחת וילנר, ואכן הם הגיעו בשביל להקל. ומשפחת וילנר הציע אליעזר אז עם רעייתו, רוחי, שאז לא מזמן התחתנו, שהם יגיעו גם להיות איתם בחודש החגים הראשון שלהם בתאילנד. ואכן הגיעו והיה מאוד נחמד. וכעבור כמה שנים, כשהיה מורגש שיש פה אפשרות לפתח את עבודת השליחות, ויש מה לעשות, והרב אליעזר ורעייתו רצו לצאת לשליחות, אז הגיעו לפה, ואז נוצר רובד חדש בכל ענייני השליחות של תאילנד. וברוך השם, היום יש לרב אליעזר הרבה אוהדים, לא הייתי אומר הרבה חסידים נשיר לאדמו"רים, אבל הרבה אוהדים, הרבה מכירים, הרבה חברים, והרבה אנשים שאפשר להגדיר אותם באנגלית היום עם פאנס, וגם היום בסושיאל מדיה זה ידוע כפאנס, ברוך השם, והרבה הרבה הצלחות בכל ענייני הרחבת הפעילות, בכל ענייני ביסוס הפעילות, בכל מה שקשור עם עניינים החוקיים, בכל מה שקשור עם ביצוע של קניינים, של שטחים, של בתי חב"ד, של בניינים וכו' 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 וכו'. כיוון שזה וידאו לכבוד היום הולדת של אליעזר, אז אני אשתמש באחד מהרעיונות שאליעזר פעם סיפר לי. הוא אמר לי לפני כמה שנים, אחרי שהוא חזר משבת בבית חב"ד בבנגלמפור, שהוא כבר מבין שאת העבודה של רב נחמיה הוא לא יוכל לעשות. פעם אולי חשב שלמה לא, גם הוא היה בחור ועבד עם תלמידים, יודע את העבודה, יודע להקיד אנשים, להשאיר איתם. אבל אחרי הרבה שנים שהוא היה פה, אז הוא חזר משם פעם אחת ואמר לי, לא,
לא נראה לי שאני יכול לעשות את העבודה, וכל הכבוד לנחמיה שהוא עוד מסוגל אחרי יותר מעשור לעשות עבודה כזאת. אז בסך הכל מה שנשאר לנו לאחל לידידי הרב חיים אליעזר, שצליח בכל ענייניו, שיהיה לו נחת בכל בני המשפחה, מתוך בריאות נכונה, מתוך פרנסה בהרחבה, מתוך עושר עם א', עושר עם ע', שיוכל להיות מלא מרץ, מרץ בגשמיאס, ברוכליאס, לפתח את השליחות. וכמובן שהשאיפה המרכזית היא שתקף ומיד נהיה כולנו ביחד עם משיח צדקנו בירושלים עיר הקודש, מהירה בימינו, אמן. תוכנית שנת ה-40 מוקדשת לרב חיים אליעזר אשכנזי, משלוחי הרבי לתאילנד, לרגל יום הולדתו לאורך ימים ושנים טובות. הוקדש על ידי רעייתו, משפחתו וידידיו ברחבי העולם.